בסל ראשון במשחק למרסר. טאוזינג דניאל את ברלו עם לבן מרסר, שעולה גבוה כדי לקלוע שתיים. היה שקט כמה דקות לבן מרסר, 85% שדה יש לו, 13 נקודות. לבן מרסר קולע עוד שתיים מתוך ה-19 שלו. טאונס עולה, ומחטיא, כדור חוזר, מרסר לוקח לעצמו שוב את הכדור החוזר שלו. ושוב בחוץ, ושוב מרסר. ובסופו של דבר שתי נקודות. כל כך קשה, הקהל מריע ללבן מרסר על משחק מצוין. גם צ'ים טאונס. ברקוביץ' עם דלזל, שמצליח למסור את הכדור פנימה מצוין.